תגיד לי שהתחלת. יופי. היום אני אראה לכם כמה תרגילים. בוא לפה. תרגיל ראשון, אנחנו מכדררים על הקו ודריבל. השלב המאוחר יותר, ברגע שאני רואה שאני עושה את זה כמו שצריך, אני מעביר את הכתף של היד המכדררת מאחורי הקו ואני עובר מצד לצד, זה יעזור לי להיות יותר תנועתי. זה תרגיל ראשון. תרגיל שני, בין הרגליים להעביר את הכדור כמה שיותר קרוב, זה גם יעזור לי בתנועתיות. אחרי כמה פעמים שאני מרגיש עם זה בנוח, אני יכול לשלב כדרור, כל כדרור שלישי. אחר כך קבוע, כל כדרור. תרגיל אחרון, בוא תתקרב. אנחנו נעשה סיומות ליד הסלים, פעם בצד הזה, פעם בצד השני, עבודה בשתי ידיים, כדור לא נופל על הרצפה. אחר כך אחורה, אחורה, שתי ידיים קרש, ואחרון, סיומות חלקות. זהו.